אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן אורי קימי בסרטון השני, והיום אנחנו הולכים לעשות אתגר, כי אתם כבר שמעתם אותי מדבר, וואלה די שיאממתי לא אשקר. אז עכשיו אנחנו בעצם עושים אתגר של חיים על תיבה אחת. יש לנו פה אורחים, לובי ויותם, תגידו שלום. שלום לכולם. אוקיי, אני אסביר בעצם מה מותר ומה אסור. אתם יכולים לפתוח תיבה רגילה, לא אפיק צ'סט, לא תיבה מיוחדת, להתחלה, ואתם שורדים עם הנשק שיצא שם כל המשחק. אתם יכולים לקחת בניות מאנשים, מילים מאנשים, אבל רק עם הנשק שיצא לכם אתם יכולים לשחק כל המשחק. אז יאללה, תודה. בואו נתחיל. איפה ננחת? מקום נראה לי כזה, תיבה טובה כזאת. תיבה איכותית, אבל צריך תיבה רגילה, זה לא משנה. איכותית, שבטוח יצא משהו טוב. יאללה, ברוטל. כי אתם יודעים, ברוטל זה כזה שם איכותי, אתם מבינים? ברוטל זה כזה מסמן על רוצים למות ברוטליות. בכוח. אנחנו חייבים להביא את הוויקטורי רויאל, שמעתם? לא נראה לי זה יקרה, בשבילנו. אבל בשבילנו. יש פה מלא. בוא תגזים. רואה פה רק עוד טריו. אוקיי, יש פה רק עוד טרי. אוקיי, אי אפשר להרים נשקים מהרצפה, רק כאילו. יואו! רגע, פאק, יצא לי... חרב ונשק. אוקיי, אוקיי, זה טוב. זה טוב. בוא נראה מה לי יצא. לא, הם עובדים עליי. לי היה תיבה איכותית. זה מה שיצא לי. איזה גוסט, ככה, כמו בוואלו. כן, יהיה לי מותר, נכון? כן, יהיה לי מותר. כאילו, לקחתי פה מת. אתה גם יכול לפתוח עוד תיבות בשביל יריות. אילים ויריות אתה יכול. שקוי סתם, מותר, מוביליטי מותר. לא, לא, מה? מה אני אמור לעשות כל המשחק? תגיד תודה שיצא לך קטנה. יצא לי לא יצא לי. גוסט. די, לא, יצא לי פה קטנה. אני רוצה אותה. גם לי יש קטנה. לי יש קטן, אז אתה... מי בא איתי? יש שם מלא אופניים. יאללה, לובי, דה דרייבר. תסיע את יוטמן. אני אלך לבד. לא. לא הייתי אומר שאתה נהג מבטיח. לא יקום ולא יהיה. בעתיד. אוקיי, אז בוא נהיה גנגסטרים. אופנוע לכל אחד. בוא אחריי. בוא לפה, אני אדרוס אותך. בוא לפה. לא, אני נורח. פאק, לאן הלכתי? אנשים. אני בא. עשינו זירו בילד, קיביני מיני. לא. לא. משחק באופנוע, לא רואה את הבנות. מת? נייס. עוד אחד מת? אומייגאד, אני אשכרה עושה קוקים גוסט. אוקיי, כל השאר אני פשוט אפנה מקום לאילים. אוקיי, רואה אותם? אוי, כמה אנשים, אחי. הם גרועים, מאוד גרועים. אוקיי, אחד. צ'אט הוא מת כמעט. 13, מת. פורץ. יש אסיסט. תיקחו לא, ארי, הוא מגיע אליי כמה שיותר אילים יש, מת. נייס. אוי, מה מותר לי? אחד כדורים ל-SMG. יש לי 250. בתמורה למה? עכשיו קיבלתי עוד אפילו. יש לי... תבינים איזה לא תביא. נחמד הוא. רק בתמורות. רק בתמורות. רגע, כמה אילים יש לכם? יש לי מלא. לי יש בכל סלוט חוץ מנשק. לי אין. יש לי פה- 5 מיניס. אוקיי, אוי, יש לי... יש לי את זה. 2 מדקטים, 3 מדקטים, 6 מינוס, 6 מינוס. לי יש 4 מיני. יש פה... 2 כאלה קופסאות מבין גדולות. משהו, בגולד אתה לא יאללה, יכול צ'אט. לקנות. יוטמן. בוא אחריי. אנחנו יש מקשיבים פה מלא לאתגר, תיבות ואנחנו... נאמנים אליו. וואלה, אנחנו מנצחים את זה, צ'אט. כן. מה זה כבר 5 קילים? איכותי. אוי, יש פה תיבות כל כך גדולות, אפיק וכאלה. אתה יכול לפתוח אותם בשביל יריות, לוי. די, דברים כל כך טובים, אחי. לא סטלייק. דברים כל כך טובים. בוא, אורי, בוא לפה. טוב, לפחות שהם ידעו שאנחנו לא מזייפים, דוגמים לאתגר. פאק, יש לי יותר מדי, יש לי 12 מיניס. יאללה, הגיי בוער בי. יש לי 2. עוד גיי בוער בי פשוט. יש איינרים שיידים. אברה, גלברה. טוב, הייתי טיפה במצב גיי, ועכשיו חזרתי לעולם הרגיל.
אבל די, הם לא יכלו להביא לי משהו אחר. כאילו, דווקא גוסט. למרות שאני טוב. מי היה הרעיון הזה לאתגר? שלי, האמת, אני כתבתי בחנס. אה, וחברים, אם אתם רוצים שאוריקים תכתבו יעשה גם עוד אתם. אתגרים, תכתבו גם אתם. אני, עובדה, תודו איזה אתגר טוב נתתי, אתגר NPC, אה? יאללה חברים, בגלל שהסרטון הקודם לא באמת ציפיתי שהוא יצליח, אז בואו ניתן לסרטון הזה, כי זה אתגר, משהו טיפה יותר מעניין. מטרת לייקים של 30, ככה. אוי, יש פה עדיין מישהו. קצת בואו לפה, סאבים, יש פה מישהו. ואני יש פה כמה אנשים. לא מצפה להרבה, אז בואו ניתן מטרת לייקים של 30, אה, מקווה עליי? שנצליח. אוי, אני מפחד. בואו הוא לפה. עליו, הכל טוב. לוי הוא NPC. גם אני. וואלה, קצ'קה! עוד אחד, אני רואה צלם. או, בומבוגר, בוא נעיש. ווסה. מגרזן אותו ככה. הוא אכל פיקקס. וואו, יש לי עכשיו גם מלא כדורים. אוקיי, צ'אט. עזוב, אין פה צ'אט. בואו, אוטו לארבעה. יאללה, אני קופץ על האוטו, בא לי להיות יחיד ומיוחד. בואו. נכנס, אבל למה לוי נוהג? כמו ככה, גלידת לאן ללכת? קינדר. למה סמן לי אתה לאן נוסע ללכת. תיזהרו, תחזיקו חזק, חברים. אני בכלל מעל האוטו. אה, הנה, איש. אנשים. לוי, תפסיק להחליף רדיו. יס, אמי איפה אורי? שמרמה. הנה. היי, יורים עליי גם משם. אני איפשהו אחר. משם אני חושב. פגוע. כאן פגוע. 1 HP. קרקט? מת? אין, אחד העסק פה שלי וואן, אני שבור. פורץ לו. אוי, פאק, שנייה. וואו, הייתי יכול לעשות כל כך הרבה יותר באמת? קילים. הוא הרים 69 לא, אני עליו. את החרא הזה. אני פורץ אותו עם הנייף. יס, מת! אמי איזה שבור זה. צ'אט, האם אנחנו מנצחים? יש סיכוי. אוי, מה אתה שובר את זה? צריך פה טיפה עזרה. הם די כושלים פשוט. כמעט ואין לי איך להוריד להם דמג'. אבל אוקיי, גם אחד אתה מת, לא כושל. משנה. אחד וואן. יורים עליי. עוד אחד מת. אוקיי, וואלה, הם ממש בוטים. הרגתי אשכרה איזה 4. יורים עליי, צ'אט. another one. איזה כיף זה. מה, נשק שבור זה. היא מלא. אוי, מגיע אליכם. אין, מישהו סוחט. מת. חברים, אנחנו גולד? מנצחים את האתגר. גולד? למרות שכנראה ברור באנד שאני גיים אנצח. יהיה אנשים טובים, אז צריך להיות יותר ה-SMG רציני. שלי ישבור אותם. לובי, דגם אוי, לנו. אני פה. חברים, אני מקונן. נייס. נוק. לא קוראים לי אותם 1-2-0-8, אני עצמם. יואו, מה זה? מה שנכון לי נכון. קליק. תגיד לי שאתה לא רוצה להחליף את זה. אני רוצה, אבל אי אפשר. מה, לא צוחק שהם יותר בוטים ממני. מה שנכון אבל נכון. לצחוק אבל. בואו לאי, ואז נחכה שאנשים ילכו לשם. מה אני רגע, רואה? אורי, חכה. עברתי הרגע רגע, דרך אני לא הקיר. רגע, אני צ'יטר סימן שאלה? לא, אני לא אוהב את האי הזה, אנחנו סתם נמות למות. אנחנו אסור לנו ללכת לבוס, סתם. לא, סאסה. רגע, תן לי, אני מנסה באג. אוקיי, צא. אוי, לא, פאק, בטעות החלפתי נשק בגללך, אורי. אני גם צ'אט, אל תדאגו, אני אחזיר. הנה, זה שלי. יש, אני... מה? מה, חכו לי. חכו לי! הנה, אורי. איש, איך אתה מרגיש? תהיה סמי ז'ימונה, אני מנעד עם התמנות, כסמן. עוד אחד מפה? עוד שנייה צלפו בי. אוי, אני הולך לזה ששם. 360? למה אין סנייפרים במשחק? תתעלמו ממה שקרה פה הרגע. וואו, זה כזה כיף שאנחנו מול בוטים. אנחנו מנצחים את האתגר הזה, אני אומר לכם. למרות שבאנד גיים באמת צריך להיזהר. מה, סל הזון אני אומר. אתה אמרת סלאזון. אמרת סלאזון, נכון? יש פה... לא. אני יוצא. לוי, אני סל בעדי. תעלה. חברים, אנחנו צפודים לזה. תעלה אמרתי. מה זה? לא. מה זה הקרישי הזה?
הוא מביא למה אתם נשק, הורגים את הבוס? ואז אתם סתם תתגרו, ואתם לא רוצים להתגרות, אז אליו ייכנס. כן, אחי. וואט הפאק. מתגרים. וואט הפאק. איזה ריז. בואו נפי, לרכבת. הורגים את משה ברכבת. בסדר. אבל תן לי קודם לצוע. אין מישהו ברכבת. אני רוצה שתנחשו מה השם האמיתי של אוריקי. זה לא מה שאתם חושבים. זה כן מה נכתבו שהם בתגובות. נכתבו בתגובות. חושבים. כאן מישהו? מישהו? מי? 11? אוי, פגוע. איזה חמוד. קרק. הוא כזה רמת לוי כזה. נוק. אין טיסיס. רמת לוי שטוק. פולמקס. חברים, זה איפה שהתחלנו. זוכרים? איזה נכון, זיכרונות. ברוטל כי זה ברוטלי. לא ככה? כן, לכם, זה העיר הכי טובה. אוקיי, הפסקת פרסומות. בחסות לאוריקי מעין ספונסרים. כאילו יוטיובר. השלג הנאור. לא, הפסקת ריקודים. Yeah, boy. תגובת ריקודים, אוקיי. הוא אפילו לא יודע מה אני אעשה. תחתוך את הקטע. לא, יש פה צ'אט. איש. יש פה מישהו צ'אט. איש, איך אתה מרגיש? ואורי הוא איש. דווקא נראה לא כזה רע. כן, מדלים. רגע, פאק, הוא לא טוב, הוא לא רע. כאילו, הוא כן רע, אבל... לא כזה... טוב. גרוע. הוא לא כזה אוי, גרוע. פאק. למעלה, 18 וואט. לוי, אתה יכול. אחד מת שם למעלה, והם נראה לי לוי, אני מדלים. היחיד שיכול בואו למעלה, מהר. כן, אני שם לב. למעלה אתה רוצה כאילו למות בכוח. מה למות בכוח? הרגתי אחד שם. וואי, איזה סמפלנט, סמפלנט. Damn, son. Damn, son. מה אתה עושה? עדיף שאני ארד. איך קיבלתי פול דאמג' פאק, רגע. אנחנו לא אל בזור. תדאג, אני בא אליהם ביינד. אנחנו לא בזור. הם החיו את חבר שלהם כבר, אתם דפוקים. 12 לבן. טוב, לוי. בואו פשוט לעשות. אני נוק. דפקו לי לוי. פיקקס, צ'אט. דפקו לי פיקקס. דפקו לך קטן. יופי. קח את זה כנכונה. אוי, צ'אט, רגע. אורי, צ'אט, תציל אותי. אורי, למה אספת כל כך הרבה אילים? לא מיפי! אני אני אורי, רוצה אני את מדריב המיפיק הזה. חיילים. מדל אני אני יכול, מדריב נכון? חיילים. מדל אני יכול. אורי, אני מדריב חיילים. הכל טוב, יש עזוב, את זה. יש פה... יש לי מלא, אורי. לא, יש! טוב, לוי, אני לא יכול לקחת פה כלום. לצער. אני 7 HP. אין לך מדקיט יוטמן? אחי! אנחנו על מישהו אחרון. אתה לא יכול לקחת את זה יוטמן. אל תדאג, גם אני ראיתי פה מיפיק. יוטמן, יש לך משהו יאללה, להגיד? הם לא מנצחים. בומבוקלר. האחרון. יוטמן עושים פיקקס. לא. אוי, העיקר בסוף 1 אמרת HP, נצא מול 1 טובים, HP. ראליק. לא, באמת יצאנו חברים, מול תן טובים. לאוריקי מתאקים, גם תן אתם. לאוריקי מתאקים. יופי! תודה רבה, הכל אני. תודה רבה. חברים, זה היה הוציא את הבטן. האתגר להיום. ג'רמי לקוז'ין. אוקיי, אז חברים, זה היה הסרטון להיום. מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא.